שמאלה, שמאלה, שמאלה שלך. לא חטף, לא חטף, סע. קצת גירוד. יש לך עוד אבן, סע. זה מזה חששתי. בכלל הוא לא היה צריך את זה. לא, מה לא, הוא מגרד את כל הכלי, מה? יאללה, בואו. סע, סע, סבור ימינה, סע, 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 אליי, אליי, בוא עם ההגה אליי, סע, יופי, יש לך עוד אבן, ימינה, פה לפה, לאט, יופי, סע. לא טוב. אחורה. בסדר, איך שאתה, שים לואו. סע. כמו שאתה, סע. סע, תן גז, תן גז. תן גז. לאט. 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 סע. הגה לפה. סע. סע, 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 סע. סע. סע, סע. בסדר, עבר. האחורי עובר דרך שני האבנים. האחורי נמעך, אבל זה הכלי שלו. אז שאני אעבור או שאתה רוצה לה? זה קרה. תן גל. ימינה. לא. הפילו לך את האבן. תנסה רגע טיפה. לדעתי לך אחורה, אני אחזיר לך את האבן. תעלה עליה רגע. לא, אל תלך אחורה, תן גל. תעלום. תן גל.